טוב צופים יקרים, הערב תוכניתנו מתארחת בתיאטרון גבעתיים לחלוקת מלגות לסופרים ומשוררים שנבחרו על ידי ארגון אחי בראשותה של הגברת נוזהת קצה. ארגון אחי זה ארגון של סופרים, חוקרים ואמנים יוצאי עיראק. ייסד אותו מר מרדכי ביבי, סגן יושב ראש הכנסת אז היה, והיה שנים רבות יושב ראש, ואני אחר כך החלפתי אותו. אני ממש גאה לראות את הספר שלי יוצא לאור, ואגודת אחי מכבדת אותי ומציגה את הספר. והספר הוא, על פי הקוראים שלו, הוא ספר מדהים במעשים שנעשו במשך חיי. בחרנו להדגיש בפניכם מפגש בין שתי משוררות, ערבייה ויהודיה, שהוליד שיתוף פעולה מרגש בספר משותף, הקוראת בקפה. בהמשך הערב ינעים בקולו הזמר עזיז ג'לאל. צפייה נעימה. ברוכים הבאים לכנס החגיגי של אגודת אחי להענקת מענקים. תמיד טוב לבוא הביתה, תמיד טוב לחזור הביתה, תמיד טוב להיות בבית, ותמיד טוב להיות במשפחה שנפגשת מפעם לפעם. ומה שנקרא אצלנו בבית אומרים בינתנה. ובינתנה זה המילה האומרת בינינו. זאת אומרת, תעזוב, זה בינינו, היי בינתנה. אתם יודעים שמה שלא יהיה אחרי פתיחת ההיכל, כשלא אומרים את כל השמות של כולם, החזל נשאר בעצם לא שווה. מה יסווה? מה יסווה שן? הוא שכח אותי מה יסווה שן. אז אני באמת לא שוכח אף אחד מכם, אני רואה פה את האנשים, אבל הגברת הזאת שמאחדת את כולנו ומביאה אותנו יחד תחת כיפה אחת, והיא בעצם עושה את העבודה בכל כיוון, זו הגברת נוזהת קצב, ומגיע לה הרבה מאוד כבוד והרבה מאוד הערכה, ובעיקר מגיע לה אהבה וחיבוק גדול. נוזהת, בבקשה. ציבור יקר ונכבד, כרגיל העולם מתמלא, ואני שמחה, וזה הסיפוק שלי, שאני באמת עובדת קשה, שאנשים כולם יוצאים מכאן, איך אומרים בלערב, יושבים כאן פרופסור ססון, פרופסור מורי, וארסינתהם תל הג'ו בתנא. אז, וזה מה שנותן לי את הסיפוק, שאני עושה עבודה טובה, ואיתי לא אני, זה לא רק אני, זה קבוצה מכובדת מאוד של חברים שלנו מהאקדמיה, שנמצאים בהנהלה. אני מברכת את כולכם, יש בינינו היום, ואני כל כך כל כך שמחה שבמקרה הגיעו לארץ, ובערב הזה הם איתנו כאן, שני אורחים נכבדים מאוד, לטיף חורי מאנגליה, באמת, באמת מחאות כפיים, הוא אחד התורמים שלנו. יש לנו כאן פרופסור לב חקק, אחד הבחורים הגדולים שיש לנו. לצערנו הוא נמצא בארצות הברית, אבל תמיד הוא מגיע אלינו, וגם הוא תורם, וגם הוא עוזר. אני רוצה לברך את מקבלי המענקים היום, עוד קבוצה מכובדת של אנשים שכותבים, שאנחנו נהנים לקרוא אותם, ועושה לנו טוב שאנחנו קוראים את הדברים האלה, אם זה מורשת, ואם זה אהבה, ואם זה משפחה. וכל הספרים האלה, כל הכותבים האלה, הם אנשים ששאפו להיות ולכתוב ולהיות, וכמובן בשנים הראשונות, כשבאנו עם המעברות ועם הצרות, אז אף אחד מהם לא הגשים את החלום הזה, והם בבוא הזמן מגשימים אותו. שואלים, שמר בחיר, ומה עייז העיר עליך מטעם? אז אתם רואים את החיר הזה שאתם נמצאים כאן. אתם רואים את החיר הזה שאנחנו נותנים פרסים ומביאים גאווה לכם, תראו מה שעושה העלייה שלנו. בערב זה תכירו לראשונה סופרת ומשוררת ערבייה העובדת בכל ישראל, ששמה סוזן סידאוי דביני, שהתחברה עם סופרת ומשוררת
שכולנו מכירים אותה, שולמית ספיר ניבו. השתיים כתבו ספר ביחד, בערבית ובעברית, רואה בקפה, וקיבלו, כבר אפילו הקדים אותנו, הנשיא האהוב שלנו, הקדים אותם פרס, שמעון פרס, בברכה משלו, על השיתוף פעולה הזה, ויצירת האחווה והאהבה. שפת עיניך. אומרים, שפת השירה היא היפה ביותר. ואומר, שפת עיניך, כשהן מביטות בי, יפה עוד יותר. יקולון, כלאם שערי, הוא אג'מלו לכלאם. ואקולו, כלאם עינייק, עندما תנדורני אליה, הוא אג'מל. ואני שואל אותה, חדסה, איך זה מתחיל הדבר הזה? כי את השושבינית לספר הזה. ובכן, התחיל בלעדיי, כששתי החברות הנחמדות הכירו אחת את השנייה והתחילו לדבר על השירה שלהם. וכאשר שיתפו אותי, נזכרתי בשירו הידוע של צ'רניחובסקי, אני מאמין, או שחקי שחקי על החלומות. אני הבנתי שכולנו מדברים על דו-קיום. כולנו מדברים שצריך לעשות מעשה, והנה יש מי שעומד לעשות אותו. ואכן, המעשה נעשה בדמות הספר הזה, בעזרתו של מר מנשה ספיר, שהרי אחרת היו שני ספרים, אחד בעברית ואחד בערבית. שתי השפות שהן אחיות ובכל זאת זרות למי שלא מכיר אותם, התקרבו בספר הזה של השירה. אהבת השירה ושירת האהבה הם שחיברו בין שתי הבנות האלה. ועוד מילה אני רוצה לומר, קוראת בקפה וגם קוראת בקפה. תרבות אירופה, וינה וארצות אחרות, גם בירושלים, היו יושבים, ועכשיו כבר גם בחנויות ספרים אצלנו, יושבים וקוראים בספר בבית קפה. אדם שעובד בכל ישראל, ואני יודע כמה זה קשה, כי אני נמצא במערכת הזאת, מאין יש לך זמן אל השירה? כי הרי זה הדבר, תמיד שואלים אותי, מאיפה יש לך זמן? אני רוצה לעשות לך את אותו דבר, מאיפה יש לך זמן לשירה? טוב, קודם כל ערב טוב לכולם, כבוד הוא לי להיות פה ביניכם הלילה, זה ממש כבוד, אני מאוד שמחה להיות פה פעם ראשונה. ובקשר למה ששאלת יוסי, אני התחלתי לכתוב לפני 20-25 שנה, וזה בדם שלי. תגידי שיר אחד שאת אוהבת במיוחד בספר הזה שאת... את כולם, אבל יש משהו שאני באמת אוהבת, אני מוכרח להגיד לך. ואני מבקשת גם משולי שתתרגם את זה לעברית. את תגידי לנו באיזה עמוד ואנחנו נהיה מוכנים. אני כאן כבר מוכן לתרגם לך. אז ככה, זה בשם בדאיה. معك لا احب الحضاره والاتيكيت لا احب السكينه والشوكه ومناديل الورق معك احب ان اكل من يديك والعق عن اصابعك قطرات الشهد اشرب من شفتيك حتى الارتواء واغف عاريه على مساحات صدرك معك انسى الحضاره والاتيكيت ואעיש ג'נוני בחבק. את רוצה לקרוא את זה, שולי? אישה פשוטה. איתך איני אוהבת תרבות, הליכות ונימוסים. איתך איני אוהבת את הסכין והמזלג ומטפחות הנייר. איתך אוהבת לאכול מידיך וללקק מאצבעותיך את טיפות הדבש ולשתות משפתיך עד רוויה ולנמנם בעירום על מרחב חזיך. איתך אשכח תרבות, הליכות ונימוסים ואחיה משוגעת באהבתך. הנה אני פונה אלייך.
שולמית, שבעצם את קוראת לעצמך שולי, אז אני גם כן אקרא לך שולי. את כותבת 8 ספרים, והנה בספר הזה את פונה החוצה, את פונה אל השפה האחרת. ותרגמו ספרים שלך לפני כן, שירים שלך? רק לאנגלית, בזכות בעלי מייל, וערבית זה גלישה ראשונה ונקווה שלא אחרונה. ואיך אתן מפגשות? איך זה קורה? בזכות נוזת קצב, במסגרת אדם לאדם. לפני מספר שנים היה מפגש בכפר המכבייה, והזמינה אותי ובאתי, והיא אמרה, היו משוררות ערביות, יהודיות, דרוזיות, וישבתי, והיו שולחנות עגולים, ופתאום נכנסת סוזן, מלאת מרץ עם טלטלים, והתיישבה לידי, וישר שאלתי אותה, על מה את כותבת? אז היא כותבת לי על אהבה, אז אמרתי לה, יופי, תקריא לי שיר ותתרגמי לי. וכך התחיל הרומן. שיחות עם הגשם. הלכתי לפגוש את הגשם. הוא אמר לי שהוא ירה טוב, שהוא לא יודע מתי הוא יבוא, ואם בכלל. אולי יתחשק לו לרדת באלכסון, ושהוא לא מבטיח דבר. אמרתי לו, תבוא שערה, תבוא טיפות, תבוא מטר, תבוא מחר. מאחר שאני פונה אליך, מנשה, איך זה להרגיש את האחריות הזאת של לתרגם שיר? הרי זו אחריות עצומה, לא לקלקל, לא לשנות. קודם כל, אני קראתי את השירים האלה, והאמת היא, הרטיטו את ליבי, השירים האלה, כי השירים הם זונה לנשמה, ואני מאוד אוהב את זה, ואני מרותק להם. עשיתי מאמץ כביר לתרגם את זה, עד כמה שיכולתי שיהיה מדויק, ובסגנון הכי טוב שאני יכול. אתה שומר, מבחינת העברית, אתה שומר פה על מקצב יפה ועל דרך שאני בטוח, כשאני שומע את הערבית ואני שומע את העברית לידה, אני רואה שהעבודה שלך היא באמת עבודה יוצאת מן הכלל. אני אוהב את השפה הערבית מאוד, ואני... השפה גם אוהבת אותך לפי מה שאני רואה. כן. עליז ג'לאל, הזמר הישראלי השר, המפגיש לנו שירים עיראקים. הוא היה האיש שבעצם קראו לו פעם חזקאל עזרא, ועכשיו גם קוראים לו עזרא יחזקאל. ובסופו של דבר, בן אדם קורא לעצמו היום עזיז ג'לאל, והוא שר בארצות הברית, בפני ערבים, בפני יהודים, בניו יורק, בלוס אנג'לס, בשיקגו, בפלורידה, בקנדה, במונטריאול, בטורונטו, בספרד. אבל כמו שאמרנו, לשיר בבית, אין כמו לשיר בבית. עזיז ג'לאל. שבוע טוב. איתי ביחד לשיר لاني مجنونة ولا عقل خفيف لاني مجنونة
Oh,
I'm sorry.